וואו. הגיע תוך, לפי דעתי, יומיים וחצי ברגע שהם שלחו. מגיע בעצמו בתוך הריזה ממש יפה, הקופסה. וואו, באמת יפה. לא פעם ראשונה שאני אבין לשמחה כבדה, אבל פעם ראשונה שכל כך רוז יפה. אני אפתח את זה. מידע על השמחה. צבע מהמם. וואי. הקרקע. הנה לולאות. ממש חשוב. וואי, זה רכות, זה לא יומן. ידענו שלא. יהיה פה חרוזי זכוכית. בגלל זה הזמנתי אותה. היי, מרגיש בפנים כאילו שיש כמו, כמו כדור, טבעות של ג'לי כזה. חמוד נורא, וואו, זה כל כך, כל כך נעים. מדהים, פשוט מדהים. גימור מהמם. יש טבעות באמצע, וטבעות בפינה. טבעות איכותיות, מגניב. צריך לארגן לזה ציפה מתאימה. וואו, תקשיבו. רך, מלטף. באמת שמחה מהממת. זה חמוד, זה פעם ראשונה שאני רואה שמחה עם הראות שימוש. לשימוש יותר נוח, מומלץ להשתמש עם הדוגמה כלפי החוצה. אסור לכבס במכונה, צריך לנקות רק מבחוץ, בגלל זה חשוב שיהיה ציפה, זה אני מסיפה. כדאי לקפל, לצורה שהם מדריכים פה. אני חושבת שזה אפילו כיפול 8, צריך לראות אחרי זה בערב אני מקפלת את זה. זה לבד נורא קשה, זה משמחה כבדה. לא לקרב עליה אש, זה לא מפתיע, נוזלים חומציים, לא מתכננת לקרב עליה. וזהו, נראה מעולה, נראה פשוט מעולה.